דף מ עמוד ב', היום בעזרת השם נזכה לראות שוב פעם איך שקדושי עליון, התנאים והמוראים, כל מעשיהם הם תורה. אפילו מעשים פשוטים לכאורה, בסוף אנחנו מסיקים מהם הלכות ודברי תורה. היום נזכה לראות את זה גם עם רבי וגם עם רבי מאיר, שהיו במרחץ, לכאורה מה כבר אפשר ללמוד מכך, ובכל אופן הגמרא מסיקה משם הלכות ועניינים שונים. אומרת הגמרא, הקדושה תנו רבנן, מתחמם אדם כנגד המדורה, ויוצא ומשתתף בצונן, אין שום בעיה להיות כנגד המדורה להתחמם ואז להיכנס להשתתף במים צוננים, אין בזה שום בישול, אין בזה שום איסור. ובלבד שלא ישתתף בצונן והתחמם כנגד המדורה, למה? מפני שמפשיר מים שעליו, כביכול הוא מבשל את המים שנמצאים עליו ועל כן אסור. תנו רבנן, מחם אדם אלונטית, מותר לחמם מגבת ומניחה על בני מאיים בשבת, אין בזה איסור, אבל ובלבד שלא יביא קומקומוס של מים חמים ויניחנו על בני מאיים בשבת, הוא חש בביתנו שלא ייקח כלי מים חמים ויניח על ביתנו בשבת. מדוע? אני חושש שזה יישפך ואז הוא יעבור בעצם על רחיצה במים חמים, ודבר זה אפילו בכל אסור מפני הסכנה, אם המים מאוד רותחים. התורה, הגמרא אומרת לנו, דע לך מפני הסכנה, אל תעשה את זה גם לא ביום חול. תנו רבנן, מביא אדם קיטון מים ומניחו כנגד המדורה, לא בשביל שיחמו, אלא בשביל שתפיג צינתן קצת להפשיר את המים. מרש"י משמע שמותר לו לשים את זה אפילו ממש קרוב למדורה, אבל להשגיח, להרחיק את זה משם לפני שזה יגיע לחום, רק בשביל להפשיר את זה. רבי יהודה אומר, לכאורה דין דומה, מביאה אישה פח של שמן ומניחתו כנגד המדורה, לא בשביל שיבשל, אלא בשביל שיפשור, שיפשיר גם כן, הוא אומר את זה לגבי שמן. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אל תעשה את זה בשמן עם כלי, אלא אישה סחה ידה שמן ומחממתה כנגד המדורה, וסחה לבנה קטן ואינה חוששת. אם כן, ראינו שתנא קמא אומר את זה לגבי קיטון של מים, רבי יהודה לגבי קיטון של שמן, ורבן שמעון בן גמליאל גם נראה שכולם מדברים על אותו דין, והוא אומר יד לסוח על היד שמן ולחמם אותה כנגד המדורה. היא באה אליו, שמן מהו לתנא קמא? תנא קמא לא מדבר על שמן, רק על מים, מה הוא סובר לגבי שמן? והגמרא מסבירה, רבא ורבי יוסף דאם מותרווהו להתירא, שמן אף על פי שהיה צולדת בו מותר לשים אותו במדורה עד כדי כך. מדוע? כסבר תנא קמא, שמן אין בו משום בישול, כיוון שהשמן אני לא מרוויח כלום שהוא מתחמם, ואין צורך בבישולו, על כן מותר. ואת רבי יהודה למימר, לא, שמן יש בו משום בישול, ואפשרו לא זהו בישולו, ולכן מותר לשים אותו במצב שיופשר מול המדורה, אבל לא שיתחמם. ואת רבי שמעון בן גמליאל למימר, שמן יש בו משום בישול, ואפשרו זהו בישולו, ולכן אני מתיר לך רק בשינוי שאישה תסוך ידה בשמן, ותשים את ידה כנגד המדורה. עד כאן הסברנו את רבא ורב יוסף שתרווהו להתרה. רב נחמן בר יצחק אמר לאיסורה, שמן אף על פי שאין היה צולדת בו סובר תנא קמא שאסור, למה? כסבר שמן יש בו משום בישול, ואפשרו זהו בישולו, ועל כן אסור בכלל. ואת רבי יהודה למימר, אפשרו לא זהו בישולו, ולכן רבי יהודה מתיר לשים את הקיטון של שמן מול האש רק כדי שיפשיר ולא יתבשל. ואת רבן שמעון בן גמליאל למימר, שמן יש בו משום בישול, ואפשרו זהו בישולו ואסור. ואם כך, שואלת הגמרא את השאלה המתבקשת, רבן שמעון בן גמליאל, היינו תנא קמא, שניהם אומרים שאפשרו זהו בישולו ואסור להפשיר את השמן מול המדורה. עונה הגמרא היא כבינהו כלאחר יד, שרבן שמעון בן גמליאל מתיר להפשיר את השמן כלאחר יד, שאישה תסוך ידה בשמן ותחמם כנגד המדורה, ותנא קמא גם את זה אוסר. מביאה הגמרא פסק הלכה, אמר רב יהודה, אמר שמואל, אחד שמן ואחד מים, יד צולדת בו אסור, אין יד צולדת בו מותר. כל עוד ואין היד צולדת בחום של השמן והמים, זה לא נחשב בישול ומותר. ויחידה מיד צולדת בו, אמר רחבה, כל שקריסו של תינוק נכבד. בזמננו אומרים הפוסקים, זה בערך 143 מעלות צלזיוס. זה החום שנקרא כבר יד צולדת בו, וכשזה מגיע לחום הזה, זה כבר איסור בישול בשבת. אמר רבי יצחק בר אבדים, אם פעם אחת נכנסתי אחר רבי לבית המרחץ, זה היה בשבת, וכפי שנראה מהסיפור, זה היה בחמי טבריה. וביקשתי להניח לו פח של שמן באמבטי, לשים את השמן בתוך האמבטיה החמה, כדי שהשמן שיסוך בו רבי יתחמם מעט. אמר לי, רבי אמר לי, טול בכלי שני ותן, קח מהמים באמבטיה, שים אותם בכלי שני שהוא אינו מבשל, ושם תחמם את השמן. שמע מן התלת, אנו רואים מהסיפור הזה שלושה דברים. שמע מן השמן יש בו משום בישול, ואתה רואה שהוא עשה להניח את זה באמבטיה, ורק בכלי שני. מכאן אתה רואה שיש בו איסור בישול, ושמע מינה כלי שני אינו מבשל, והוא אומר לו כך בכלי שני ושם תחמם, ושמע מינו אפשרו זהו בישולו, כי הרי הוא לא התכוון לחמם את זה, הוא התכוון רק קצת לחמם.
להפשיר את הקור של זה, ובכל אופן הוא אסר לו. שואלת הגמרא, איך יהיה וידחי, איך היה מותר כל הדיון ההלכתי הזה בבית המרחץ? ואמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, בכל מקום מותר לערער, חוץ מבית המרחץ ובבית הכיסא, בטח שלא לדבר בדברי תורה. וכי תימא בלשון חול אמר לי, הוא לא אמר את זה בלשון הקודש, אלא בארמית או בכל לשון חול אחר. ואמר רבי, דברים של חול מותר לאומרן בלשון קודש, של קודש אסור לאומרן בלשון חול. אין שום בעיה להשתמש בלשון הקודש לדיבורי חולין בבית הכיסא ובבית המרחץ. אבל ברגע שאתה מדבר דיבורי הלכה, דיבורי תורה, אפילו אם אתה אומר את זה בלשון חול אסור, ואם כן, איך עבד הדו שיח בין רבי לתלמידו? מתרצת הגמרא, נכון, בעיקרון אסור לדבר דברי תורה בבית המרחץ כלל, אבל אפרו שמאיסור השני, כאן רבי היה חייב להורות לרבי יצחק בר עבדי מתלמידו, לומר לו כך אסור לעשות, להפריש אותו מאיסור, ועל כן היה מותר לו לדבר. תדע מביאה הגמרא ראיה, דאמר רבי יהודה אמר שמואל, מעשה בתלמידו של רבי מאיר שנכנס אחריו לבית המרחץ, הוא ביקש להדיח קרקע, הוא רצה לשטוף בשביל רבו, לכבד אותו, לשטוף את המרחץ, לסוך אותו, להכין אותו שיהיה ראוי כשרבו ייכנס, ביקש להדיח קרקע, אמר לו מיד רבי מאיר, אין מדיחין, אסור להדיח קרקע בשבת, זה בעיה של השבוי הגומות, הוא יבוא לסדר, לתקן את האפר שם, אסור, רצה לסוך לו קרקע, הוא רצה לסוך את קרקע המרחץ, אמר לו גם אין סכין, גם זה אסור. על מה אפרו שמאיסור השני, אתה רואה שהוא דיבר איתו בבית המרחץ, כדי להפריש אותו מלעבור על הלכה. הכנה ממה שהיה הסיפור עם רבי ותלמידו גם כן, לאפרו שמאיסור השני, ועל כן הוא דיבר דברי תורה בבית המרחץ. אמר אבינה, שמה מינה, מבשל בחמי טבריה בשבת חייו, מהמעשה הזה עם רבי והמרחץ, אני לומד דבר הלכה נוסף. אני רואה שאדם שיבשל בשבת בחמי טבריה, יהיה חייב, הבינה הגמרא שהוא יהיה חייב סקילה במזיד ובשוגג, הוא יהיה חייב חטאת. מניין דה, מעשה דה רבי לאחר גזרה אבא, אחרי שגזרו לו לרחוץ, ואם הוא רחץ, חייב להיות שזה בחמי טבריה שמותר. ובכל אופן אמר, ליטול בכלי שני ותן, תחמם רק בכלי שני, משמע שאם זה היה בכלי ראשון, הוא היה חייב. שואלת הגמרא עיני, ואמר רב חיסדא, מבשל בחמי טבריה בשבת פטור, כך אומר רב חיסדא בפירוש. עונה הגמרא, מה חייב נמי דקה אמר, מה שרבינה אומר חייב, מכת מרדות, הוא גם לא מתכוון לומר שחייבים על כך סקילה או חטאת, הוא מתכוון לומר שחייבים מכת מרדות מדי רבנן, ולכך גם רב חיסדא מסכים. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רב זיירה, ענה חזית אל רבבה ודשת באמבטי, ולא ידענה היא יקר, היא לא עקר. ראיתי את רבבה וצף באמבטיה בשבת, אני לא יודע אם עקר רגליו מקרקעית האמבטיה או לא. ישנה גזרה של חכמים, לא לצוף, לא לשוט בשבת. למה גזירה שמה יעשה חבית של שייטין, הוא יבנה לעצמו איזושהי רפסודה, איזשהו ספינת מפרסים, ועל כן אמרו, אל תשוט בשבת. אומר רב זירה, אני לא יודע אם התקנה הזו נאמרה דווקא בנער או בבריכה גדולה, ובאמבטיה אין בעיה, ועל כן רבבה הוא צף ועקר רגליו, או שייתכן שעשו גם באמבטיה ושרבבה הוא צף, הוא לא עקר רגליו. אומרת הגמרא, רגע, פשיטה דלא עקר, דתניא, לא ישוט אדם בבריכה מלאה מים ואפילו עומדת בחצר. זאת אומרת, אנחנו רואים שאפילו בבריכה אסור, והבעיה היא שמה, אפילו אין חשש של שמא יתיז ארבע אמות ברשות הרבים. כן, בבריכה הרי יש חשש נוסף, שבן אדם יתיז ברגליו מים, וזה יעבור מרשות היחיד לרשות הרבים, או שזה יעבור ארבע אמות ברשות הרבים. בבריכה בחצר אין את החשש הזה, ובכל אופן אתה רואה שגזרו. אם כן, חייב להיות שרבבה הוא שצף, ברור שלא עקר רגליו. עונה הגמרא לא קשיא. מה שכתוב שעשו דלת להיגידודה, אין לזה שפה גבוהה, אין לזה קירות גבוהות, ואז אני באמת חושש שהמים יתיזו החוצה, ועל כן אני גוזר. אבל עד היית להיגידודה, שם היה מדובר שהיה שפה גבוהה, ואם כן אין בעיה שיתיז מים. רק השאלה אם גזרו גם בבריכה משום חבית של שייטין או לא, וזה באמת אומר רב זירה, זה אני לא יודע, ובאמת נשארנו בספק. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.